כבש הבא עם העומר. תנו רבנן. כתוב לגבי קורבן העומר, שלמדנו שמביאים סעורים בחג הפסח, צריך להביא איתו ביחד גם כבש. עם הכבש הזה שאתה מביא, צריך להביא שני עשרונים. שני עשרונים סולת. כתוב הפסוק, ומנחתו שני עשרונים סולת. למד על כבש הבא עם העומר, שמנחתו כפולה. תמיד אנחנו יודעים שמקריבים כבשים, מביאים בסך הכל עשרון אחד. כן? מנחה. המנחה זה עשרון אחד. פה באים ואומרים לך, לא. אתה מביא את העומר, תביא איתו שני עשרונים. רק לגבי העומר. הלכה מיוחד בעומר. אומר את הגמרא יכול, כשם שמנחתו כפולה, כך יינו כפול. אומר את הגמרא, אנחנו יודעים שמביאים, כמה מביאים יין, מביאים תמיד רביעית הין. רק רבע. רבע הין מביאים. זאת אומרת, אמרנו בסביבות 100... בסביבות 86 גרם, 90 גרם, 90 סיסי של יין מביאים, בכל כבש, בכל מה שאתה מביא כבש. אומרת הגמרא פה, אתה מביא שני עשרונים, אם תביא שני עשרונים, אז אולי תביא חצי הין. אם אתה מכפיל את הכמות של העשרון, אז הוא גם צריך להכפיל את הכמות של היין. אומרת הגמרא, תלמוד לומר ונזכור, יין רביעי את העין. אותו דבר, פסוק מפורש. אשר, יפה מאוד. יפה. אומרת הגמרא, יכול לא יהיה יינו כפול, שאינו נבלה למנחתו. אומרת הגמרא, אולי אתה יודע למה התורה אומרת שתשאיר את הכמות של היין? אל תכפיל, למרות שבמנחה אתה מכפיל, אתה מביא שני עשרונים. אתה יודע למה? כי אין קשר בין היין לסולת. נכון. את היין אתה לא בולל עם הסולת. נכון. אתה מביא אותו לפני עצמו. אבל אומרת הגמרא, אולי את השמן, אולי כן תכפיל, כמו שזה יסרון, אבל יהיה שמנו כפול שנבלה למנחתו. אומרת הגמרא, אולי בשמן אני אביא כמות נוספת, כי הרי אמרנו שבכל הכבשים, כל הכבשים למד במשנה שמביאים שמה, שני לוגים מביאים על כל עשרון. אז פה אולי אני אביא ארבעה לוגים, אני אכפיל, כי אני אביא שני עשרונים, אומרת מה תלמוד לומר, ונסקו כל נסחיו, לא יהיו אלא רביעית. אומרת הגמרא, נשאר אותו דבר. מהי תלמודה? מה המקור לכך? אמר רבי אלעזר, כתיב ונסקה. כתוב בתורה, ונזקה לשון נקבה. וקרינן, בספר התורה אנחנו קוראים ונזקו. כיצד? אתה קורא לשון זכר. איך זה קורה? אומרת הגמרא, נזקה דמנחה כנזקו דיין. מה יין רביעית? שמן נמי רביעית. אל תוסיף מזה שום דבר. אמר רבי יוחנן, אשם מצורע ששחתו שלא לשמו. מצורע שבא להיטהר מצרעתו. צריך להביא קורבן, צריך להביא קורבן אשם. עוד קורבן פה צריך להביא. אחד הקורבנות שהוא מביא זה קורבן אשם. אומרת הגמרא, עכשיו בשעה שהכהן שחט את הקורבן, הקורבן אשם של המצורע, שחט את זה לא לשם המצורע. שחט את זה לשם אשם חטאת. לשם עבירה, לשם משהו אחר. לא קשור לשם אשם גזלות. אשם מעילות. מה? המצורע לא אשם. אז כתוב שצריך, אז מה כתוב אם הוא שחט אותו שלא לשמו? טעון נסחים. טעון נסחים. כל הקורבנות ששוחטים אותם שלא לשמה, אז ראינו שהם קשרים, קשרים להקרבה, ממשיכים על התעבודות, רק כתוב שזה לא יפה מאוד. המצורע או קוין? המצורע, המצורע. אז כתוב שכל הקורבנות ששחטו אותם שלא לשמה, ממשיכים את העבודה עלה, רק שהבעלים לא יצאו ידי חובה. זה לא עולה לרצון. צריכים להביא קורבן אחר. פה הוא שחט את הקורבן שלא לשמו, שלא לשם הבעלים, שלא לשם, סליחה, לא לשם המצורע, לשם משהו אחר, אז זה קשר להקרבה, קשר להקרבה, זה לא עולה לבעלים, אבל אף על פי כן, כתוב לך שאתה צריך להביא את הנסחים. צריך להביא את הנסחים, שאם היא אתה אומר כן, פסלתו. אתה צודק, זה הלכה, אתה מבין בכל קורבנות, בכל הדין שלא לשמה, שאמרנו מסכת זבחים, מסכת זבחים מלאה מדין שלא לשמה. צודק שהיו כהנים שלפעמים משהו עוד מה שעושים זה מזיד לפעמים. או שלא היה מרוכז, וחשב על חטאת, חשב על השם. כל מיני דברים יכולים להיות, אבל זה הלכה. זה הלכה, אתה צודק. כן, זה ודאי, כן. אז כתוב פה שכיוון שהוא עכשיו הפריש את הקורבן הזה, קורבן של המצורע, את האשם הזה, כל אשם, צריך לבוא עם נסחים. אז אמנם זה היה לא לשמו, השחיטה הזו הייתה שלא לשמה, אומרת הגמרא, אתה לא יכול עכשיו לשנות את זה לקורבן אחר,
ותגיד, טוב, קורבן אחר, אני מתחייב להביא אותו בלי נסכים. אז מה שנקרא תחליף, אני לא אביא את הנסכים. אין דבר כזה. כמו שאתה ממשיך עם התהליך של הקורבן אחרי השחיטה, בזריקה ובכל התהליך שעושים, רק זה לא עולה למעלים, אז גם אתה חייב להמשיך עם התהליך של הנסכים. צריך להמשיך איתו הלאה, כי זה חלק מהקורבן. זה הכוונה אומרת. אבל נפסל. נפסל, אבל אתה תמשיך עם... למה להמשיך עם הנסכים? עם הנסכים, כי זה חלק מהקורבן. בסדר, אבל יש פה מה שנקרא... הוא צריך להביא קורבן חדש. צריך להביא קורבן חדש. הכל, הכל בדיוק, כן, כן, כן. מה תקפלה, שאלת הגמרא שאלה. מה תקפלה רב מנשיה בר גדה? רב מנשיה בר גדה שואל שאלה. אלא מעתה, אם אתה אומר שקורבן ששחטתי אותו לא לפי ההלכה, עשיתי אותו שלא נשמע, אז מה אתה אומר? ממשיכים את אותו תהליך. אני לא יכול עכשיו להגיד שהנסכים ילכו לקורבן אחר, והשם יהיה לקורבן אחר. אין דבר כזה. אם ככה, יש לי שאלה לשאול. מה הוא שואל? כבש הבאימה אומר ששחטו שלא לשמו. תהיה מנחתו כפולה. אומרת הגמרא, כבש שמביאים אותו ביחד עם האומר, והוא שחט את הכבש הזה לא לשם האומר, לשם משהו אחר, צריך להיות הדין שיביא מנחה כפולה. למה מנחה כפולה? מה הקשר? מסבירה הגמרא, שימי אתה אומר כן, פסלתו. אומרת הגמרא, הכבש הזה זה נקרא כבש שבא עם האומר. אומרת הגמרא, אנחנו יודעים, צריך להביא שני עשרונים. שני עשרונים סולת, צריך להביא עם האומר, ככה למדנו קודם. אומרת הגמרא, אותו דבר תמיד, תמיד של שחר, זאת אומרת, אני לא יכול להסתפק, לבוא ולומר, להביא לך רק עשרון אחד. הנה, הבאתי סולת, הבאתי מנחה. זה לא טוב, למה? כי אם האומר, ההלכה שצריך להביא שם... מנחת האומר. מנחת האומר. אם מנחת האומר צריך להביא שני עשרונים, צריך להביא שם שני עשרונים, אז לכבש שאתה מביא, אז אומרת הגמרא, צריך להביא שני עשרונים כפול, אז זה מעכב. זה מעכב, אתה לא יכול לפחות מזה. תמיד מביא מסרון אחד. פה אתה אומר, צריך להביא שניים. מה אתה אומר? לא, אולי עכשיו בגלל זה נפסל לי הקורבן, אז אני אעשה כמו כל הכבשים שתמיד אני מביא, שאני מביא רק מסרון אחד. לא? אם אתה אומר שיש לזה שם של קורבן העומר, אז אתה חייב להביא שניים. כמו שאמרנו פה. מה אמרנו פה? שאותו השם של המצורע, אתה לא יכול לסגת אחורה, לבוא ולומר, טוב, אני את, את הנסכים אני אשיר אצלי. אני אקריב רק את הבהמה. אתה אומר, זה הולך כיחידה אחת. אם זה יחידה אחת, אז גם לגבי העומר, הכל יחידה אחת. אתה צריך להביא מה שכתוב לך בעומר. מה כתוב לך בעומר? שני עשרונים. אז גם פה צריך להביא שני עשרונים. אומרת הגמרא אותו דבר, תמיד של שחר. תמיד של שחר ששחטו שלא לשמו, יהיה טעון שני גזירין בכהן אחד. שאם יהיה, גזירין זה הכוונה גזירי עצים, חתיכות של עצים. שאם יהיה אתה אומר, כן, פסלתו, אומרת הגמרא, צריך תמיד לשים שני גזרי עצים על גבי המזבח. אז גם פה אותו דבר, צריך לשים שני גזרי עצים, אפילו שהקורבן פסול. תמיד של בין הארבעים ששחטו שלא לשמו, יהיה טעון שני גזירין בשני כהנים. שאם יהיה אתה אומר, כן, פסלתו, למה? כי תמיד צריך בקורבנות, צריך להמיד שני גזרי עצים. אומרת הגמרא, אז למה בעצם אנחנו אומרים רק לגבי השם מצורע? השם מצורע כתוב לך שאתה לא יכול לסגת אחורה להגיד, אני לא מביא את הנסכים. אתה חייב להבין. למה אתה מדבר רק לגבי השם מצורע? בכל הקורבנות. לגבי עומר, לגבי תמיד של שחר, לגבי תמיד של... כל הקורבנות, אתה צריך ללכת בדיוק לפי מה ש... לפי מה שההלכה אומרת. כי אתה אומר שהכל קיבל את הקדושה, את השם של, של הקורבן המקורי. אומרת הגמרא, אין הכי נמי, אתה צודק. אין הכי נמי, אלא אמר, אבל אחד המינה ונקת. אני אתן לך דוגמה אחת, אבל באמת הדין בכולם שווה, שמקבלים את השם המקורי שלהם, ולכן אסור לך לשנות. זאת אומרת, הכל בא במכלול. בדיוק, בכל לך, בכל לך. רבא אמר, רבא אומר לו, רבא אומר, יש הבדל. יש הבדל בין השם מצורע לבין כבש, שמביאים אותו עם העומר, לבין השני גזרי עצים. למה? הוא אומר ככה, בשלמה אנך, אומרת הגמרא, הכבש שאתה מביא אותו עם העומר, והתמיד של שחר, התמיד של בין הארבעים, אומרת, אמר, עולות נינו. אומרת, מה זה נקרא? קורבן עולה. היא לא חזו לעולת חובה, קר ולעולת נדבה. קוראים לזה שם עולה. אומרת הגמרא, עולת נדבה, אתה לא חייב להביא את שני גזרי עצים, לא חייב להביא שני עשרונים. תמשיל את הייעוד שלו. הכל עולה, אבל השתנה השם שלו. אומרת הגמרא, אבל בלגבי השם מצורע, אם אתה לא תמשיך כמו המסלול הראשון, או, השם נדבה מעיקה, אין מושג כזה לבוא להגיד אני נותן בנדבה. משהו אתה מחויב, אבל אתה מחויב. יפה מאוד. לכן שם אתה ממשיך את המסלול. לכן שם אומר לך רבי יוחנן שאתה חייב להביא, להביא את, את כל הנסכים, מה שאתה מחויב בכל השם מצורע.
מה שאין כן פה אומרת הגמרא, יכול להיות שאני לא חייב להמשיך את אותו מסלול. למה לא חייב להמשיך את אותו מסלול? כי אני מעביר אותו מעולת חובה לעולת נדבה. אז רק בעולת חובה צריך להביא שני גזרי עצים. בעומר, דווקא בעומר המקורי, אתה חייב להביא איתו שני עשרונים. אבל אם אני הופך אותו לדין של עולה רגילה לעולת נדבה, שם אני לא מחויב. תניה כבתד רבי יוחנן, אשם מצורע ששחתו שלא לשמור, או שלא נתן מדמו על גבי בעונות, הרי זה עולה לגבי מזבח, וטעו נסחים, וצריך אשם אחר להתירו. פירוש הדבר שלגבי אשם מצורע, אתה חייב להמשיך את אותו מסלול, מה שאין כן לגבי שאר הקורבנות שהזכרנו, לא חייב להמשיך את אותו מסלול, כיוון שאתה יכול להפוך אותו למשהו אחר, אתה יכול להפוך אותו מעולת חובה לעולת נדבה. זה אחרי שהוא כבר על המזבח? מה? אחרי שהוא כבר הרי עיקר הקרבה זה הזריקת הדם. אז מהשחיטה והעלה, אתה עכשיו מכוון שזה לא יהיה לשם אותה עולה של חובה שאתה צריך להביא, אלא זה יהיה לשם עולת נדבה. אבל למה הוא הופך אותו לנדבה כרעות? כי הוא חשב מחשבה לא טובה. בשעת השחיטה הוא כבר חשב מחשבה לא טובה, אז הוא פסל את זה. אז כדי להמשיך, הוא חייב להמשיך. רק שהוא לא מחויב עם כל החיובים שמוזכרים קודם. ברוך ה' אמן ואמן. יצחק וברוך.